מה זאת אומרת? זה מה שהוא אמר... זה לא מקובל עליי. זה בדיוק לא מה שקבעתי איתו, אבל. זה בדיוק ההפך. אתם גם ככה חבורה של מומינים, אתם לא יודעים מה לעשות. אני מגיעה, בסדר? אני הולכת לעשות סדר קצת. אני מגיעה, הנה, אפילו לא שתיתי קפה, בסדר. אילנה, בואי הנה, בואי, את מתחמקת ממני? אני לא הבנתי, התחמקת ממני? מה קורה? את מחייכת? נעים לך? טוב לך? רוצה קפה גם? תצפיסי לי, תגרסי לי את זה בבקשה ותצפיסי לי חדש. זה נורא נעים, נורא נעים. תמשיכי. תגידי, מה ההבדל בין משחה לסרום? מה זה כישרון? זה אומנות מה שהיא עושה כאן. זה לא מתאים עכשיו, את רואה שאני מסתכלת במצלמה, נכון? את רואה היא בילט, אבל... זאת אומרת, יש רגעים שאתה אומרת לך, די, תפסיקי, פשוט תפסיקי. בתל גם משתמשת בסרום או במשחה? תמלו לי בבקשה את הלימונדה בתפוזים, את התפוזים בלימונדה, ואת המים להשאיר לי, מים זה בריא. מים זה חשוב, זה השמפניה של הטבע, זוכר את זה? אני עשיתי את הפרסומת הזאת דרך אגב. היו שם כמה בחורים שהם לוקחים את המים, הם חוצבים בסלע, ומוציאים את המים ואת השם, ללא חולצה. ואני מתחילה שם להתבלבל, כי באמת זה גם לך לא חסר. בתל, בתל, היי, בתל, בואי, בואי, מה שלומך, בואי, בואי רגע, לימור, בתל, בואי. בתל שלנו, שלום, תגידי שלום. בדיוק התעוררה היפה שלנו, תראה, היא לא צריכה כלום, תראה, ככה היא מתעוררת. She woke up like this, אתה מבין? למה עזבת אותי? נתתי לך הכל, הכל אני נתתי לך. ואת לא רואה אותי. את לא רואה אותי. אני כאן. רגע, רני, בסדר, אני מגיעה עוד שנייה. הם יסתדרו בלעדיי. למה? מזרחי, סליחה, למה אתה מתפתל? יש כאן עבודה, אתה רואה? מחליפים, מחליפים סטים, בבקשה. שקט, בזמן, שקט, סליחה. סליחה, להסתכל רק למוניטור, עיניים למוניטור, בסדר? שבתאל תצא כמה שיותר יפה, אני רוצה לצאת. שקט, שקט, שקט. עכשיו במה, במה. למה אתם עומדים ככה? להזדקף, להזדקף חברים, להזדקף. אנחנו בעת הסצנה. מים, מים לניצבים. תראי אותם איך הם נראים. צריכה אותם פרש, מה, מפרש. בשביל מה הסולם הזה כאן? אני לא... בתאל, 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 3, 2, 1. אקשן. למה לא מתחילים אבל? אז זה קאט ספוילר. אז לכל הצופים שרק הצטרפו אלינו, למרות השעה המאוחרת, נספר שהדרמה כאן בעיצומה. עימות אולי הכי לא צפוי התפתח פה בין שני מתמודדים, שלצערנו, יידרדר גם לאלימות. הגל שלנו מטופל פה מאחורי הקלעים, ואנחנו מחכים לעדכון על מצבו.